כנרת, היום הפרקליטות הודיעה שהיא תערער על הזיכוי, החלקי לפחות, של לוחמת מג"ב אוריאן בר קליפה, בן קליפה, סליחה. ויש לי חבר יקר שהוא תושב, שהוא אזרח ארצות הברית וגם עורך דין שם, והוא משפטן מצוין, והוא אומר לי שבארצות הברית אין דבר כזה לערער על זיכוי. לתביעה אין זכות לערער על זיכוי. נכון, הוא צודק. אז שאלתי אותו אם זה חוק של מדינתי, אולי של מדינת קליפורניה. הוא אומר, לא, זה בחוקה. אוקיי, סור. נכון שלנו אין חוק, אין לנו חוקה, זה בעיה, אבל אחרי שהאדם עבר עינוי דין, ושילם לעורכי דין, והפרקליטות לא צריכה לשלם לעורכי דין, הם מקבלים משכורת כל הזמן, והם נוסעים לחופשים וחוזרים. מה זה חופשים? למה אם אדם, בית משפט קבע, אינף. וההתנהלות של החקירה, אגב, עם ההסכמה של אותם... שלום, בבקשה, אני יודעת שאנחנו באובר, מקסימום יפלו אייטמים. שלום, חברת הכנסת. אורית פרקש הכהן, מה שלומך? תודה.